בתור מדענים, הדלק שלנו הוא קודם כל הסקרנות שלנו. אני רונן אלדן, אני מתמטיקאי במכון ויצמן, אבא לגאיה, בן זוג של ברית. את השנה הנוכחית אני מעביר במחקר במכון ללימודים מתקדמים בפרינסטון. אני מתעסק בתחום שנקרא תופעות במימדים גבוהים. אז מה זה בעצם אומר מימדים גבוהים? בשביל זה צריך להבין מה זה מימד של מרחב. מימד הוא בעצם מספר הצירים שצריך כדי לתאר מיקום של נקודה במרחב, מספר הקואורדינטות. מרחב תלת מימדי קל לנו לדמיין, כי אנחנו חיים בעולם תלת מימדי. ארבעה מימדים כבר הרבה יותר קשה לדמיין, אבל מבחינה מתמטית המרחבים האלה קיימים בדיוק כמו שהמרחב התלת מימדי קיים. והמתמטיקה נותנת לנו כלים ללמוד את הגיאומטריה של המרחבים האלה, למרות שאנחנו לא יודעים בהכרח לדמיין אותם. ביג דאטה זה שם נרדף באיזשהו מובן למימדים גבוהים. זו תיאוריה סטטיסטית בה כל דגימה סטטיסטית מכילה מספר גדול מאוד של קואורדינטות. ודגימה כזו יכולה לייצג למשל רצף גנטי ומדדים רפואיים של בן אדם. פיתחתי מתודולוגיה שנותנת לנו דרכים חדשות להבין את ההתנהגות של אובייקטים במימד גבוה. המתודולוגיה הובילה לפתרון של כמה השערות מרכזיות וגם לטכניקות שיש להן יישומים במשין לרנינג. התיאוריה שאני מתעסק בה כבר הובילה לשימושים בבינה מלאכותית, שזה תחום שמחולל מהפכה אמיתית בעולם, אם זה במכוניות אוטונומיות, קיפול חלבונים, עיבוד שפה או יישומים רפואיים. התיאוריה הזאת הפכה להיות בעצם אבן פינה של מה שנקרא משין לרנינג ודאטה סיינס. בתור מדען צעיר, לקבל את פרס בלווטניק למדענים צעירים זה אחת המתנות הכי גדולות שאפשר לקבל, בעצם הכרה בחשיבות של המחקר שלי, וזו הרגשה נהדרת. המדע הוא התחום היחיד שלגביו אפשר להגיד יחסית בוודאות שהאנושות מתקדמת קדימה. אנחנו מתקדמים בצורה שמועילה לעולם, שעושה לאנשים טוב יותר.